אין לי. אתם צריכים שיהיה לכם מכסה מספיק גדולה של שירים כדי לעבור את הסרט. יש הרבה תלמידים שאני רואה, יוני, שיש להם מין... הם חושבים שהם יכולים קצת להתעייף. אני חושבת שדווקא עכשיו, התקופה הזאת, היא התקופה הכי חשובה כדי שאתם תהיו מוכנים כמו שצריך. בספרות זה ככה, אני לא יודעת במקצועות אחרים. למה שאין צריך? מה אני מטראה בקודם שלנו? מה אני לא, אבל יש מינימום יחס לך של שירים. כל שנה זה, כל שנה זה. אתה מרגיש שאתה עושה משהו שלא כל אז עוד שאתה תסיים את זה בחוץ ותתכנס. גם הניצנים של הגן. יוצאים, צוחקים, תפתחו בבקשה. בא לסתור, איזה בית? אני בית שלישי? ניצנים, מתחדשים, יוצאים, צוחקים. רגע, בית שלישי. לקראת בורו של השושן. רגע, הניצנים? הניצנים מתחדשים, יוצאים, צוחקים. לקראת בורו. לקראת בורו. מתחדשים? יוצאים, צוחקים. לקראת בורו של השושן שבסוגריים יופיע בבית הבא. אוי! אוי! תסתכל עליי שנייה. לפנינו זוז כיסא. האנשה אוי, זוז כיסא. של הפרח. זוז כיסא לכיסא. לפנינו? דווקא מי שאין לו את השיר מולו, הוא פשוט חובל, הוא מפסיק. תסתכלו על השיר. ככה אתם מתמוחים טוב. לפנינו האנשה של הפרח. רגע! איפה אני רואה שיש? תגידי בבקשה, אלכס, איפה אני רואה שיש פה האנשה של הניצן? באיזה מילים? יצא שומעים. יוצא. אתם מדברים בכלל על משהו אחר. סליחה, עיגן, אני לא מרוצה למה שאתה עושה. יוצא, סוחר, דבר הקיץ שלישי. הניצן יוצא שומעים. למה יש כאן האנשה? הניצן הזה, הוא יוצא, הוא סוחר, כאילו שהוא אדם. הניצן לא יכול לדעת עצמו. כן. כאילו הוא אדם, כאילו הוא בן אנוש, אוקיי? עכשיו בית רביעי. אני רוצה. לפנינו האנשה של הפרח, מה עכשיו? בית רביעי, בבקשה, תקרא. רגע, יוקם, מישהו מדבר שם בסוף. עיגן. אני דיברתי עם האדם. לא, אז מישהו שם בסוף דיבר. אני דיבר. אז בית רביעי, בבקשה. המטאפורה שהופיעה בבית הראשון שלי. אמא, אתה כותב? כן. בית רביעי. המטאפורה שהופיעה בבית הראשון ובבית השני. רגע, המטאפורה שהופיעה בבית הראשון ובבית השני. ממשיכה כאן. ממשיכה כאן ומתפתחת. שי, תוריד את זה. שי, תוריד את זה. קום. למה אתה מסתובב בזה?
אז תכתבו בבקשה, המטאפורה של הלבוש. המטאפורה? המטאפורה של הלבוש. רגע, זה בבית רביעי? רגע, אמרת ומתפתחת שושנה הבית. אוקיי, אז המטאפורה של הלבוש ושל ההתקשטות. ושל ההתקשטות. ממשיכה וכאן מתפתחת, אני לא מבין. כאן היא מתפתחת. אז אני אסביר אותך. בבית הראשון. רגע, רפי, סליחה, מה זה צריך להיות? בדיוק. מה זה צריך להיות? קום בבקשה מהמקום, קום בבקשה מהמקום. תקשיב, תשב פה. וסליחה. סליחה, אני מבקש מחר ב8:30. לא כולם היו פה כשהייתי פספיסה. להביא את עצמם ואת הסרטוטים שלהם. אני רוצה את כולם פה ב8:30, את כל הכיתה. למה? לא צריך אלה שאומרים. אני ביקשתי את כולם, כולל אותך ובעיקר אותך. בסדר? פה בכיתה, אחר ב8:30. לא במעבדות. להביא בבא? וכולם. לא במעבדות. כולם. אתה יודע מה רוצים? גם אני אבוא. אלון, תבינו טוב, בבית הראשון, בבית הראשון והשני יש מטאפורה שכולם מתקשים, כן? שאדם אז רגע, המטאפורה רגע, סליחה, מתן, אני לא יודעת המטאפורה של הלבוש באה להתקשטות. עכשיו, מה קורה בבית הראשון והשני? כולם מתקשטים, כן? עכשיו, בבית הזה... רגע, לא מבינה, אמרת ממשיכה? המטאפורה שהופיעה בבית הראשון ובבית השני רק מתמטיקה. אוקיי, עכשיו, אתם רושמים נקודותיים ומתפתחת נקודותיים. ההתקשטות שהתחילה... אוקיי, אז תמחוק את המילה לבוש ותכתוב ההתקשטות שהתחילה שם. מי מתקשט? תגיד. למען הופעתו של מי? למה כולם מתקשטים שם? היא למען הופעתו של מי? היא למען הופעתו של מי שאין לו את השיר מולו, קשה לו ויהיה לו יותר קשה אחר כך. עדיף שתסתכלו בשיר מכל דבר אחר. יושבים בלי כלום, איזה דבר זה? למה בלי כלום? מה זה? לא, מה לי? מה זה? בואו נמשיך. יש פה, תכתבו בבקשה, יש פה כמו תהלוכה שעוברת. יש פה... שמתחילה שם. יש פה כמו תהלוכה שעוברת. אתה יכול יותר חזק, מה אתה... כשהשושן... תהלוכה? אני קשי אותו כבר, נמאסתי, אני לא יכול ללמוד, אני רציני. אני לא מתפנה. סליחה, רואי, חכה בחוץ. לא שנה הבאה ולא שנה שעברה, שנה יש... מה אתה רוצה לדבר? מתקשר למג"ב. מה יהיה? מגיע שם לידי עם התוצאה. אתה מסוגל להיות רגוע? לא. אני אתן לו... בוא לפה. אם תעשה את המחקר הבא בשולחן, אתה תהיה... פינוי, טיפול פינוי. מה אני אקח לך כמובן לחיינים No, it's a I don't know. אני סידרתי לך כאן שתי מג"בניקים. זה אשכרה מג"ב. לא, לקח את המג"ב של המג"ב. השושן הוא המלך,
פה כמו תהלוכה שעוברת? בסוף השיעור. השושן, מה? יש פה כמו תהלוכה שעוברת? כמו תהלוכה שעוברת, שהשושן הוא המלך. מה אתה שם אתה כותב? מה? בוא תראה. גבוה מכולם. תראה לי לפני. בית כן, גבוה מכולם ונישא מכולם. איך אני רואה את זה בשיר? מי יכול לתת? כי על הוא רם כיסאו. עכשיו הוא רם כיסאו. הלאה, בואו נמשיך. בבית החמישי. בית חמישי, תכתבו בבקשה. בית חמישי. נקרא בבקשה את הבית. אני יודע. יצא מבית משפט. רפי. רפי, דיברתי עליו. תסתכל בשיר. מה יש לנו פה את השיר? כן, יופי. יצא מבית משמר עליו וישנה בגדי כלאו. אוקיי, בית חמישי. הבית הזה מתאר את... מי יכול להגיד? תסתכלו בבקשה, תנסו לשער איזה מילים אני צריכה להגיד. הבית הזה מתאר את מה הבית החמישי? רפי או יוני? אולי תשלימו את המשפט שלי. הבית הזה מתאר את... נכון, אז מה זה החופש שלו? יוצא מהעלים שלו מה? בדיוק. הבית הזה מתאר את פריחת השושן. כתבתם? כן. פריחת השושן. פריחת השושן מדומה לאדם אסיר היוצא מכלאו ומשנה את בגדיו. אוקיי? יש פה פיתוח של מטאפורה. יש פה פיתוח של... יש פה פיתוח של מטאפורה איזה מטאפורה שהתחילה קודם? הלבוש. יש פה פיתוח של מטאפורת הלבוש, הפעם במשמעות של אדם שיוצא מכלא מחליף את בגדיו. קודם כל הגן התפשט ולבש בגדים אחרים, עכשיו גם מי שיוצא מהכלא לובש את בגדים אחרים כמו השושן. עכשיו, השושן היה סגור. תסגרו את החלון! מה אתה עושה פה? בפעם הבאה שאתה יוצא ברשות אתה לא נכנס. רק בפעם הבאה, מזה ואני אחדור מה תחתמי. עכשיו, פה עד סוף השיעור. אם כך, אנחנו רואים שהמטאפורה הזאת מקבלת מין משהו שונה. כל הזמן, כל הגן התקשט, הדשא, העצים כולם התלבשו, בגדים חגיגיים. פה אנחנו רואים שהאסיר, השושן יוצא לחופש. כלומר, כל הזמן הוא היה סגור בתוך העלים. אלון? כל הזמן הוא היה סגור בתוך העלים. שים את זה בבקשה בצד. סליחה, שים את זה בצד, אתה לא יכול לצאת החוצה. אתה יחצי פלסטיק. סליחה, שים את זה בצד, תשב במקום. טוב, ביום טוב, אתה נותן לי ואני שובת את זה. המקום הזה, העניין הזה שהאדם שיוצא מבית הכלא לובש בגדים אחרים, נמצא בכמה פעמים במקרא. אתם זוכרים במקרה מישהו זוכר איפה אדם... אני זוכר. מה יוצא? אדם שיוצא מהכלא, מבית הסוהר, משנה את הבגדים. יוסף. נכון, אחד זה יוסף, שהוא הוציאו אותו בבית הכלא בגלל שהוא פתר איזה חלום. נכון. אנחנו נכתוב את זה, למדנו על זה, מה אני? הריצו אותו עכשיו מהבור. סיימנו את זה. עכשיו, הרגע
הרגע, אולי לפני שבוע. יופי, הריצו אותו מהבור ואז הוא שינה את בגדיו. זה מקום אחד. מקום שני, גם יהויכין היה שבוי בבבל. הוציאו אותו ועשו אותו משהו גדול. הבין מרודף, היורש ואתה לא נכנס לו. למה? היא לא יכולה לסלוח כל פעם. פתק הפרעה. יש לך יותר מדי ביטחון, אני לא יודעת אתה נכנס ככה ויוצא. יש לי ביטחון, יותר מדי. למה אני? מה זה הטיעון הזה? תוציא אותו וזהו. מה הטיעון פה? זה בחוץ. היה! מה זה? אני מפריד לקחת ואומר את זה. מה אני נפות או מה אני? עד שאתה צא לבחוץ. מה זה נכנס לכיתה? רפי לפחות את יצחק, רפי. זה לא לא, נו מה? סליחה, אני לא מפתחת לך, אתה מעכב את כולם. אבל לא סליחה, אתה עושה מהומה על שום... תעשה כמה בטוחה, זה כמו בוחר, לא בבדיקה. זה לא שיעור שלי, עכשיו אתה מפתח. סליחה, אתה מפתח. אוי, יאללה, תהיה החוצה, אתה פה טלוויזיה או משהו כזה? אני רוצה שתרשמו על שני המקומות. אני חושב שצריך לצאת. שני אזכורים מקראיים. רואה מה נשמע? תראו בבקשה, שני אזכורים מקראיים. אני עומדת על מה שאני אומרת. ברור לך? אני לא אומרת דברים סתם להגיד. הוא מתכונן לפינוי. זה מקליט את הכל? מה זה הספירה? אתה נחמד את רק טוב נתן ספירה. הוא נתן לי ספירה מקודם, אני... אז בואו נכתוב את שני השמות האלה. שכל הכיתה ביחד. שני אזכורים מקראיים. ראשון, תראי, הוריד לי דם, מה לי? למה אתה מעצבן? ותראה כאן כפה. הוריד לי דם. זה לא אני, אל תעצבן אותי, רפי. הוא משתגע. אל תתעצבן. שני אזכורים מקראיים. הראשון, אבל לא עושים את הבית השישי, מה לי? מה? לא התחלת את הבית השישי. מה זה פשוט? צילמת מה זה? רוחות. יפה. אנחנו מדברים על הבית החמישי. אנחנו מדברים על הבית החמישי. אוקיי? הבית החמישי, וישנם בגדי כלאות. תכתבו, הסוגר, וישנם בגדי כלאות. תסתכלו בשיר. שני אזכורים מקראיים. האחד, אל תדבר בבקשה. האחד, שחרור יוסף, בראשית מ' 41. תכתבו בבקשה את הציטוט. וישלח פרעה, ויקרא את יוסף, קרא לו, וירצו מן הבור, רגע, מההתחלה. מה פרעה? וישלח פרעה, ויקרא את יוסף, וירצו מן הבור, ויחלף סמלותיו. ירצו אותו. טעים יושב. אני יודע עוד מישהו שיצא מהכם ויחלף זה א', יוסף. ב', שחרור יוסף. זה מפריע לי, סליחה. ב', שחרור יהויכין. אני רוצה למצוא עוד רגע איפה זה יהויכין. שירים יפים יש לך שחרור יהויכין, תכתבו בבקשה. תכתבו, יש לך שירים בפלאפון, אני אומר. היה שבוי. יפים, כן. עוז, יהויכין היה, עוז,
יהויכין היה שבוי בבבל, והביא מרודח, ככה כותבים, הביא מרודח